זוהי מיקמק, לוחמת בטרור. אקשן. שלום, קוראים לי הסוכנת זוהי. אני עובדת על תיק חקירה חסוי. שלום, קוראים לי מקס טרור. אני הולך לעשות לכם חיים קשים. זוהי לפצי, יש לנו משימה חשובה לעשות. שלום, זוהי, זה פנסי פה. מה המשימה שלנו? מקס הרשע שוב רוצה לשדוד את הבנק המרכזי, לגנוב את השיקוי המיקשייק. שיקוי המיקמקשק? אוי ואבוי! מה נעשה? מה יעשו כל הילדים? אנחנו חייבים למצוא אותו ולעצור אותו. אני אריח אותו. יש לי אף חמוד, אבל מריח הכל. אני מריחה את הצעדים של מקס. אני מכירה אותו טוב טוב. אני אמצא אותו. אל תדאגו. ילדים בבית, תהיו רגועים. הגעתי אליך, מקס הרשע. הנה, אתה תפסתי אותך. תיזהר להשתמש בנשק. המשק הזה שיורה מילקשק, תיזהר, אתה תעשה אותי דביקה, אני לא מוכנה לזה. וחוץ מזה, זוהי תפגע בך קשות. תודה. מקס, עצור, אני עוצרת אותך בשם החוק. אתה יודע מה? למה אתה בכלל גונב את השיקוי? אני אזמין אותך למי קפה ונשתה ביחד מילקשק. לי, לך ולפנסי. סוף טוב, הכל טוב. שתינו מילקשק ונגמר הסיפור הרע.